שער הניצחון בפריז הבוקר. אחרי 55 ימים של סגר, החיים חזרו לרחובות של אחת הערים היפות בעולם. וואו, איזה כיף לצאת החוצה אחרי כל כך הרבה זמן. תענוג. 67 מיליון תושבי צרפת יצאו היום בזהירות רבה לשגרה חדשה. פריז, אנחנו אחרי חודשיים של סגר בעצם, שכל החנויות היו סגורות, ולא היה ניתן לצאת יותר מקילומטר מחוץ לבית. אנשים הורשו לצאת מהבתים וכבר לא נדרשו למלא טופס ממשלתי מיוחד. חנויות נפתחו היום בפעם הראשונה אחרי 8 שבועות, וכך גם המספרות. בפריז, מרוב התרגשות, פתחו כמה ספרים כבר בחצות הלילה. Alors je suis venue à minuit une pour vraiment saluer l'originalité de la démarche de mon coiffeur et puis parce que j'en avais vraiment besoin. Et donc c'était formidable d'avoir cette opportunité. הנוהג החדש הוא מה שאנו מכירים גם בישראל, עטיית מסכות. אנחנו קונים מסכות פה, בקופה, רק אפשר בקופה, וכל אחד יכול לקבל מקסימום 5 מסכות לכל איש. האווירה ברחובות עדיין זהירה מאוד. גם התושבים מבינים שההקלות בסגר אין פירושן חזרה אמיתית לשגרה. זה כל כך מוזר להיות בחוץ פתאום, יש אנשים. אבל זה באמת מוזר להחזור בשגרה ככה פתאום. אבל לא הכל פתוח. אני מתרגשת ואני גם מפחדת. עדיין יש תחושה של כנראה של פחד או של אי בהירות. אנחנו לא רואים המון אנשים, החנויות לא מלאות. אחרי שבצרפת מתו בחודשיים האחרונים יותר מ-26,000 בני אדם מקורונה, יש גם תושבים שטוענים כי ההקלות בסגר הן ניסוי מסוכן מדי, ושהם אינם מוכנים להשתתף בו. יש עוד וירוס בצרפת, אז צריכים להיזהר. וכרגע אני עוד לא יוצא לרחוב. היום אישרה ממשלת צרפת את החזרה של ילדי הגן ובתי הספר היסודיים ללימודים, אך רבים מההורים החליטו שהם משאירים את הילדים בבית. We decide to wait and see what happens with the disease, and we agree that it's too soon to put them back at school. ייקח עוד זמן עד שצרפת באמת תחזור לעצמה, עד שפריז תחזור להיות עיר האורות, עד שהתיירים יחזרו למלא את המוזיאונים, ועד שהרומנטיקה תקשט שוב את המסעדות הצרפתיות. אנטוניה ימין, ברלין.